ירושלים כסמל פשטה את הרגל. מחזור חיים דינמי. החצרות, הסמטאות, הגטאות והחשדנות פורקים את האידיאולוגיה הקשה והקצוות החדים שהביאו על העיר את גורלותיה. לראות את האנשים שאיתם אני חי. לשורר את השיח הרב תרבותי האמיתי בין יהודים, מוסלמים, צליינים, נוצרים, תיירים, עסקנים ונוירות עם הוזים והשקרנים. כולנו צמאים למפגש אמיתי, התרופה לפצע והמתח. ירושלים כסמל פשטה את הרגל. עם מחזור חיים דינמי. בואו נתחתן עם הרעיון הזה. שבע ברכות נניח לפתחה של העיר.